Zechariah Yud Dalet, Zechariah Chapter 14. Hine Yom Ba La Yahweh, Vechulak Shulalech Bekirbech. Hine Yom Ba La Yahweh, Vechulak Shulalech Bekirbech. Veasafti et Kol Hagoyim El Yerushalayim Lamilchama, Venilkeda Haira. ונשסו הבתים, והנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר בגולה, ויתר העם לא יכרת מן העיר. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונלכדה העיר, ונשסו הבתים, והנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר בגולה, ויתר העם לא יכרת מן העיר. ויצא יהוה ונלחם בגויים ההם, כיום הלחמו ביום קרב. ויצא יהוה ונלחם בגויים ההם, כיום הלחמו ביום קרב. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה, גג גדולה מאוד, ומש חצי ההר צפונה, וחציו נגבה. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה, גג גדולה מאוד, ומש חצי הר צפונה וחציו נגבה. ונסתם גא הרי, כי יגיע גא הרים אל הצל ונסתם כאשר נסתם מפני הרעש, בימי עוזיה מלך יהודה, ובא יהוה אלוהי, כל קדושים עמך. ונסתם גא הרי, כי יגיע גא הרים אל הצל, ונסתם כאשר נסתם מפני הרעש בימי עוזיה מלך יהודה. ובא יהוה אלוהי, כל קדושים עמך. והיה ביום ההוא, לא יהיה אור, יקרות וקיפאון. והיה ביום ההוא, לא יהיה אור, יקרות וקיפאון. והיה יום אחד, הוא יוודא ליהוה, לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב, יהיה אור. והיה יום אחד, הוא יוודא ליהוה, לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב, יהיה אור. והיה ביום ההוא, יצאו מים חיים מירושלים, חציים אל הים הקדמוני, וחציים אל הים האחרון, בקיץ ובחורף יהיה. והיה ביום ההוא, יצאו מים חיים מירושלים, חציים אל הים הקדמוני, וחציים אל הים האחרון, בקיץ ובחורף יהיה. והיה יהוה למלך, על כל הארץ ביום ההוא, יהיה יהוה אחד ושמו אחד. והיה יהוה למלך על כל הארץ ביום ההוא, יהיה יהוה אחד ושמו אחד. יסוף כל הארץ כערבה מגבה לרימון, נגב ירושלים ורמה וישבה תחתיה, למשער בנימין עד מקום שער הראשון עד שער הפינים ומגדל חננל עד עקבי המלך. יסוף כל הארץ כערבה מגבע לרימון נגב ירושלים ורעמה וישבה תחתיה למשער בנימין עד מקום שער הראשון עד שער הפינים ומגדל חננל עד עקבי המלך. וישבו בך, וחרם לא יהיה עוד, וישבה ירושלים לבטח.
וישבו בך, וחרם לא יהיה עוד, וישבה ירושלים לבטח. וזאת תהיה המגפה אשר יגוף יהוה את כל העמים אשר צבאו על ירושלים, המק בשרו, והוא עומד על רגליו, ועיניו תמקנה וחוריהן, ולשונו תמק בפיהם. וזאת תהיה המגפה אשר יגוף יהוה את כל העמים אשר צבאו על ירושלים, המק בשרו, והוא עומד על רגליו, ועיניו תמקנה וחוריהן, ולשונו תמח בפיהם. והיה ביום ההוא, תהיה מהומת יהוה רבה בהם, והחזיקו איש יד רעהו, ועלתה ידו על יד רעהו. והיה ביום ההוא תהיה מהומת יהוה רבה בהם, והחזיקו איש יד רעהו, ועלתה ידו על יד רעהו. וגם יהודה תלחם בירושלים, ואוסף חיל כל הגויים סביב, זהב וכסף ובגדים לרוב מאוד. וגם יהודה תלחם בירושלים, ואוסף חיל כל הגויים סביב, זהב וכסף ובגדים לרוב מאוד. וכן תהיה מגפת הסוס, הפרד, הגמל, והחמור, וכל הבהמה אשר יהיה במחנות ההמה, כמגפה הזאת. וכן תהיה מגפת הסוס, הפרד, הגמל והחמור, וכל הבהמה אשר יהיה במחנות ההמה, כמגפה הזאת. והיה כל הנותר מכל הגויים, הבאים על ירושלים, ועלו מדי שנה ושנה להשתחוות למלך יהוה צבאות, ולחוג את חג הסוכות. והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים על ירושלים, ועלו מדי שנה ושנה להשתחוות למלך יהוה צבאות, ולחוג את חג הסוכות. והיה אשר לא יעלה מאת משפחות הארץ אל ירושלים להשתחוות למלך יהוה צבאות, ולא עליהם יהיה הגשם. והיה אשר לא יעלה מאת משפחות הארץ אל ירושלים להשתחוות למלך יהוה צבאות, ולא עליהם יהיה הגשם. ואם משפחת מצרים לא תעלה, ולא באה ולא עליהם, תהיה המגפה אשר יגוף יהוה את הגויים, אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. ואם משפחת מצרים לא תעלה, ולא באה ולא עליהם, תהיה המגפה אשר יגוף יהוה את הגויים, אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. זאת תהיה חטאת מצרים, וחטאת כל הגויים, אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. זאת תהיה חטאת מצרים, וחטאת כל הגויים, אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. ביום ההוא יהיה על מצלות הסוס קודש ליהוה, והיה הסירות בבית יהוה, כמזרקים לפני המזבח. ביום ההוא יהיה על מצלות הסוס קודש ליהוה, והיה הסירות בבית יהוה, כמזרקים לפני המזבח. והיה כל סיר בירושלים וביהודה קודש ליהוה צבאות, ובאו כל הזובחים ולחו מהם ובישלו בהם, ולא יהיה חנעני עוד בבית יהוה צבאות ביום ההוא. והיה כל סיר בירושלים וביהודה
Kodesh la Yahweh Tzebaot, Uvahu kol hazovechim velachu mehem uvishelu vahem, velo yiyeh chanani od, bevet Yahweh Tzebaot, bayom hahu.